הנה אנחנו הישראליות. מחאת הדמוקרטיה היא השיעור שלנו באזרחות. חופש, צדק, חשיבות של בגץ, ומה זה בכלל אומר? שוויון. גם הישראליות, תומכי ותומכות ההפיכה המשטרית, לומדים את השיעור על גבולות הכוח וכוחם של גבולות. ויש עוד קבוצה של אזרחים ואזרחיות שחיה בישראל ולומדת מדי יום שדמוקרטיה זו בעצם מכבסת מילים לעליונות יהודית. מתי הפלסטינים והפלסטיניות סוף סוף התעוררו? כשהיהודים הפסיקו לשאול את השאלה הזאת, פלסטינים התעוררו על פי הטרמינולוגיה שלכם. פלסטינים ערים, ההימנעות זו עמדה פוליטית, אי לקיחת חלק זו עמדה פוליטית. את לא מפחדת שלא תהיה פה דמוקרטיה? אין פה דמוקרטיה. כאילו, ממה יש לי לפחד? אני הרי חווה חוסר דמוקרטיה. אנחנו לא חווים את אותה מציאות באותו דרך. העם הפלסטיני מדוכא בצורה ומופלא, בצורה מאוד ממוסדת ומכוונת. ועכשיו אולי האזרחים היהודים התעוררו כי הבינו שפוגעים להם בזכויות הליברליים. ועל זה כל המאומה. עכשיו, לנו מזמן פגעו בזכויות הליברליים ובזכויות הדמוקרטיים ובכלל בזכויותינו כאזרחים. שאלה אם אנחנו מסתכלות ואנחנו מבינות את הדמוקרטיה באותה צורה. כי בעיניי, לשמר עליונות יהודית זה לא דמוקרטיה. מדינה שהמשטר שלה זה יהודי לצד דמוקרטי זה לא דמוקרטי. אי אפשר להתעלם מהנוכחות שלי בתוך הנוף הישראלי החדש, כן? אני אזרחית שמשתייכת לעם הפלסטיני. יש עם שלם שחי פה, שעדיין מתעלמים ממנו. לא דמוקרטי להתעלם מזהות קיימת, לא דמוקרטי לנסות לעצב זהות אחרת למידותינו. ואין דמוקרטיה עם כיבוש. באיזה תנאים תצטרפו למאבק? זאת שאלה טובה. אני חושבת שא' חשוב להגיד, אנחנו נשמח לקחת חלק ולנסות לקדם מציאות דמוקרטית. הרי זה המאבק שלנו. אנחנו מאוד נשמח לקחת חלק במאבק במידה, והמאבק יהיה באמת לקידום דמוקרטיה, וזו תהיה המטרה שלו, ולא תקדם עליונות יהודית בשם הדמוקרטיה. אנחנו נהיה שותפות אם המאבק יקדם זכויות לכלל האזרחים באופן שווה. ואני חושבת שזה חוזר חלילה לתפיסה של האם בכלל אפשר לקיים מדינה שהיא גם יהודית וגם דמוקרטית, או שאולי הפתרון זה מדינת כלל אזרחיה.